כל האנשים מפחדים ממלחמת גוג ומגוג, יש להם פחד נורא. היום אנחנו נשמע דבר פלא, חידוש עצום מהמדרש רבה, אנשים רבותיי שייהנו, ייהנו ממלחמת גוג ומגוג, זה כנראה עוד לא שמעתם. תקשיבו עם ישראל הצדיקים איזה מדרש רבא מצאתי לכם מהאנשים שייהנו ממלחמת גוג ומגוג, הולכים ליהנות. אנשים חושבים שהולך להיות כזה אנדרמוסיה, שגם הצדיקים לכאורה יסבלו, הרי חשבתם לעצמכם, הרי צדיקים, לא מגיע להם לסבול, הרי אומרים שלי, שתי שלישי מהעולם יחרב, איזה נבואות דאמרו על גוג ומגוג, דברים איומים ונוראים. יש צדיקים רבותי שייהנו, ייהנו בגוג ומגוג. וגם אנשים שעכשיו נסביר מה הפעולה שצריך לעשות כדי ליהנות ממלחמת גוג ומגוג. אז הנה מכיר לכם רבותיי, מדרש רבה, כדאי לכל אחד ואחד בעם ישראל לפרסם את השיעור הזה כמה שאפשר בשביל שעם ישראל יזכו להירגע, למה יש הרבה מכל מיני נביאים למיניהם, שמבחינים את עם ישראל וטוענים שסוף העולם הגיע, גוג ומגוג, מלחמת העולם השלישית. רבותיי, בואו נגיד שהם צודקים. טוב, הנה לכם מדרש, איך אפשר ליהנות גם בתוך גוג ומגוג. <laughs> אומר המדרש רבא, רבותיי. זה מדרש רבא, פרשת שמיני, פרשת השבוע שלנו. רבי עונה בשם רבי אבא בר ירמיה. אמר על גוג לעתיד לבוא. מתחיל המדרש, מאמר על מלחמת גוג ומגוג שקרובה להגיע. אומרת הגמרא דאמר רבי יונה בשם רבי אבא בר כהנא, כל אותן שבע שנים, כן, מסיקין ידותיהן של חרבות, וידותיהן של רמחים, וידותיהן של סכינים. כלומר, הגמרא אומרת שיהיו שבע שנים גוג ומגוג. אל תיבהלו, תשאלו אותי איך זה מסתדר עם הגאון מווילנה שאומר שגוג ומגוג יהיה תוך 12 דקות, אז אפשר להגיד, שמה שמסתדר פה לפני שאני ממשיך ומסביר לכם כמובן את המשך המדרש, איך באמת נהנה מגוג ומגוג הדברים פה מתקשרים בהבזק אחד עם רבנו אריז על הקדוש שרבנו אריז על הקדוש טוען שכל גוג ומגוג זה יהיה בעצם מלחמה רוחנית מלחמה רוחנית, לכן אפשר להגיד שזה יהיה יותר מלחמה רוחנית אולי הגאון מוילנה דיבר בפועל בפועל על המלחמה שתהיה איך באופן גשמי, ב-12 דקות, אבל המדרש מדבר, כמו שהעריסון אומר, על מלחמה רוחנית, וזה יכול להימשך במשך שבע שנים. אז אומרת הגמרא, כל אותן שבע שנים מסיקין ידותיהן של חרבות, עדה הוא דכתיב, ויצאו יושבי ערי ישראל. ואותן שבע שנים הם פרגמדיה של צדיקים לעתיד לבוא, שימו לב, רבותיי, אומר המדרש, שאותן שבע שנים של גוג ומגוג, זה יהיה אחלה סעודה לצדיקים. ככה אומר המדרש. אני מקריא לכם, אותם שבע שנים אין פרט גמדיה של צדיקים לעתיד לבוא. מה זה פרט גמדיה? אומר הפירוש פועץ יוסף על המדרש. הוא אומר פירוש מי שאוכל מסעודה שלפני הנישואין, הוא יוכל מסעודת הנישואין. כי כן היה מנהגם, כי אותם הקרואים לסעודת פרט גמדיה, היו קרואים גם למשנה הנישואין עצמה. פעם זה היה נהוג רבותיי, שהיו עושים חתונה, אז המנהג היה... שהיה חתונה, ולפני החתונה היה עוד סעודה, שהיא הכנה לחתונה, כן? והסעודה שהיא הכנה לחתונה, מי שהיה מוזמן אליה, הוא מוזמן גם לחתונה בעצמה. <laughs> עכשיו, אז המדרש אומר, שאותם צדיקים שיאכלו וייהנו בשבע שנים של קוג ומגוג, הם אלה שיזכו לראות את המשיח. זה אומר שמי שהולך לראות את המשיח, רבותיי, הוא לא נגזר עליו. אפילו לא לפחד במלחמת גוג ומגוג. אני רוצה בעזרת השם, רבותיי, כיוון שאנחנו עדיין באור של רבנו הנועם אלימלך, רבנו אלימלך מניג'אנסק, זכותו הגיעה לנו המצח הדעת. לכאורה אנשים מבולבלים, קוראים מדרש שבע שנים גוג ומגוג. הגאון מווילנא, 12 דקות גוג ומגוג. הרבה נבואות, הרבה מאמרים, חלק אומרים לא יהיה גוג ומגוג. רבי אלימלך מניג'אנסק פותר לנו את כל הבעיה, רבותיי, בספר אוצר הברכה של, של האדמור מקוברנה, חלק ב', בערך צדיק, מביא שמה רבנו, העל במקומן הזכותו הגעה אלינו אמן. שחמיו שמע מרבי אלימלך בעצמו. רבי אלימלך אמר ככה, שימו לב את המילים של רבי אלימלך, מילה במילה. אומר רבי אלימלך, תמה אני על התנאים, שהיה ש... ש... להם כזה רוח הקודש, לראות איזה גזירות רעות יהיו בשמיים, על שונא עם... ישראל יהי רצון, איזה גזירות רעות יהיו לפני שיבוא המשיח. ואמר רבי אלימלך, תמה אני איך הם הספיקו לראות את כל הגזירות הרעות חס ושלום, ואת כל הצרות ואת כל האיסורים שעם ישראל יעברו לפני שיבוא משיח. אבל אומר רבי אלימלך, לא מצליח להבין איך הם לא ראו ברוח הקודש שעוד יבוא נשמת אלימלך לעולם. ואלימלך מליג'נסק, רבי אלימלך מליג'נסק, הוא אמר את זה על עצמו, יבטל את כל האיסורים וימתיק את כל הדילים על עם ישראל ותתבטל מלחמת גוג ומגוג. רבותיי, זה דבר שהוא פלא עצום. רבי אלימלך בן יג'נסק, עדיין ב... כתוב שכל צדיק שלוש ימים אחרי ההילדה שלו, עדיין האור ממשיך של הצדיק. צריך להבין שפה מסתדר הכל כלומר, ראו נבואות, ראו שמגוג ומגוג שבע שנים, הגאון מבין לרעה 12 דקות. כל אחד ראה מה שראה ברוח הקודש, שהיה צריך להיות. רבי אלימלך בן מבטיח לנו, לא יהיו יותר צרות לפני ביאת המשיח. אנחנו בעזרת השם צריכים להבין רבותיי איך אנחנו מכינים את עצמנו לקראת הגאולה ברחמים בעזרת השם צריך לדעת דבר אחד שאדם שהוא רבי יחם ברסנב כותב דע שהעיקר הגלות אינו אלא בשביל חיסרון אמונה כך אומר רבי יחם ברסנב כל הגלות רבותיי זה בגלל שחסר לעם ישראל אמונה זה הבעיה שעם ישראל בגלות עכשיו מה זה אמונה? אני רוצה להקריא לכם מה שכותב רבנו אור החיים הקדוש. אומר רבנו אור החיים, שימו לב רבותיי איזה משפט מחזק, והלוואי שנזכה, לה, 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 איך אומרים, לקבוע את המשפט הזה בתוך ליבנו ובוכנו. כל הזמן. אומר רבנו אור החיים, אין לך שעה ורגע שאין השם יתברך עושה פעולה עם האדם, בין בבחינת גופו, בין בבחינת צרכיו. אומר רבנו אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא כל רגע מה הוא עושה? פעם שאלתם את עצמכם מה? הרי בורא העולם לא צריך לעשות שום דבר, הוא בהבל פיו בורא עולם. נכון? בראשית ברא ו... אלוקים, איך כתוב? ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. ויאמר אלוקים יהי חושך, ויהי חושך. הכל באמירה, הכל בפה. הכל בדיבור, במחשבה, הקדוש ברוך הוא עושה הכל. מה הקדוש ברוך הוא צריך כבר לעשות? הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יושב בשמיים משחק, למה הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים ומחכה ומסתכל על כל יהודי ויהודייה פה בארץ ובעולם, איך אני יכול לעשות לו עוד טוב בחיים, ואיך אני יכול לעשות לה עוד טוב בחיים. הקדוש ברוך הוא רק רוצה להיטיב לנו. צריך להבין שזו הנקודה של האמונה שצריכה לפעם בקרבנו, שהקדוש ברוך הוא טוב, והוא רוצה לעשות לנו רק עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. זה האמונה. האמונה זה שה' ילבח אוהב אותי, ותמיד יהיה לי טוב. למה? כי אם אתה מאמין שה' ילבח אוהב אותך, ממילא יהיה לך תמיד טוב. זה הנקודה של האמונה שאנחנו צריכים להפנים מתוך הלב שלנו עמוק עמוק רבותיי, וזה מה שרבי אלימלך מניג'אנס, תדעו לכם. שכל מה שרבי אלימלך אמר שהוא ממתיק את כל הדינים זה ודאי שנתנו בהתעוררות שלנו. או כמו שאומר הזוהר הקדוש בויקרא, שרק על ידי התעוררותא דלתתא נעשה התעוררותא דלעילא. כל דבר פה עובד לפי המעשים השם יתברך וממשיך לנו שפע, יש זה אברך שכל חודש מישהו מעביר לי תרומה להביא לו 200 שקל חודש שעבר שכחתי להעביר לו את ה-200 שקל אז הוא פגש אותי אחרי שכבר העברתי את התרומה למישהו אחר הוא אמר לי איפה ה-200 שקל של החודש? אמרתי לו מחילה שכחתי מזה ברחת מזיכרוני למה יש לי רשימה שמסודרת של מבקש ממנה העביר הוא, הוא, אה, איך אומרים בהתחלה קצת אה, קיבל קצת עצבות אתם יודעים מה זה בשביל להברך 200 שקל, רבותיי? בשביל להברך 200 שקל זה כמו 2,000 שקל. ואז, ישר הוא התחזק, הוא אמר, אני מאמין שהכל משמיים, הכל לטובה, הכל בסדר. באותו שנייה שהוא אומר את זה, רבותיי, באותו שנייה, עובר איזה בן אדם מאחוריו, שם לו משהו בכיס והולך. אומר לכם, משהו מדהים. סיפור חי ממני, כמו שאומרים, שאני אומר לכם, משהו לא יאומן. טוב, לא הבנתי מה הוא עשה. חשבתי שהוא, שהוא נתן לו תפירה על הגב, לא הבנתי, ראיתי שהוא עושה איזה תנועה והולך. ההוא, האברך הזה קורא לי, נזעק, נזעק, הוא קורא לי, הוא אומר לי, תשמע, אתה חייב לבוא, אתה חייב לבוא. הוא אומר לי, בוא תראה, אתה לא תאמין. אמרתי לו, מה? מוציא לי מהכיס, רבותיי, שטר של 200 שקל. <laughs> <laughs> באותו שנייה שהוא גימל את זה באמונה, אני ראיתי את זה בעיניים שלי! בורא העולם שלך עוד דרך מישהו אחר 200 שקל. אם אתה תחזק באמונה, הקדוש ברוך הוא איתך, אומר רבנו בחי בחובת הבבות. אדם שמ� אסור להאמין בסיבות, פיתרו אותך מהעבודה, פיתרו אותך מהעבודה. אין מה לפחד, אין מה לדאוג, תתחיל לעשות התבודדות. ברור שלום, תן לי להאמין בך, אבא, תודה רבה לך, השם, על הכל, כל מה שפרנסת אותי עד היום. קודם כל תתחילו להודות להשם על כל מה שהיה עד עכשיו. כמו שאומר המדרש בשוכח טוב על הפסוק, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אומר המדרש, אין לישראל שישלמו לקדוש ברוך הוא על כל טובה שעושה עמהם, אלא בהודיה בלבד. רק להודות להשם, רבותי, התודה פ פותח את השערים, השבוע אמר לי איזה בחור ישיבה, שהוא שמע שיש סגולה, שאדם שיש לו איזה בעיה או צרחת ושלום יגיד שמונה פעמים לסמור לתודה. כל יום שמונה פעמים לסמור לתודה רצוף, יושב עם עצמו, יאללה מרביץ, שמונה פעמים לסמור לתודה. הרימו לדוד כל הארץ, עבדו את הדוד בשמחה, בואו לפניי ברננה, דאו כי הדוד הוא אלוהים, מועס לנו ולא הלכנו, לו, המומש עוד איתו, בואו שערב בתודה, חצר אותם בטילה אדודו ברוך השם, כי טוב, אדודי לעולם שמונה פעמים סך הכל להגיד את הארבע פסוקים האלה של מזמורת תודה הוא אמר לי, אתה לא מבין כל דבר בחיים שאני... מסתדר לי כל דבר בחיים מסתדר לי עכשיו דיברתי עם איזה אברך לפני איזה שעתיים זה אברך שמפיץ חוברות של הרב ארוך שיחיה עכשיו יש לו חוברת שנקרא רק תודה עכשיו אני מדבר איתו בטלפון, תוך כדי שאני מדבר איתו בטלפון הוא חלק למישהו חוברת אחרי דקה בא אליו מישהו, אמר שבוע הוא ש... אומר אחד עם קעקועים אתם לא מעניין רבותיי הוא מדבר איתי בטלפון והוא מספר לי בדיוק שומע מישהו מדבר איתו אחד עם קעקועים, חילוני גמור. אמרו, תשמע, קראת החוברת של הרב ארוש, אה, משהו על תודה, רק תודה, שבעלה בחיים שלו, כל דבר שלא מסתדר לו בחיים, שיגיד, אבא תודה. <laughs> <laughs> אבא תודה. <laughs> וזה זה המשפט של, של הרב שגיא שיחיה. ואז הוא מספר, רבותיי, הוא, הוא אומר שהוא, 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 שהוא הוא בא אליו, הוא אומר, תשמע, כל החיים שלי השתנו. קעקועי, חוברת קטנה. רק תגיד תודה, כל דבר, אומר רב, דה, כל החיים שלו השתנו. הוא בא אליו, לא, אני שמרתי את זה באוזניים שלי, הוא אומר לו, שמע, אני כל דבר שאומר תודה, כל דבר, כל דבר מסתדר לי בחיים. לכן צריך להבין כמה הנקודה הזאת חשובה, כל הזמן להודות להשם. כל הזמן. איך אומרים, בואו שהרב בתודה, שאתה אומר תודה להשם, הכל נפתח, כל השערים נפתחים. לכן, הרב ארוש צדיק אמר דבר מאוד נפלא, אמר הרבה פעמים קורה בידיים שסגרו לו משהו בחיים. אה? סגרו, בידיים סגרו לו בפרנסה. אה, לא מצליח, לא מצליח לזרום שפע. סגור לו בשלום בית חס ושלום, סגור לו עם הילדים חס ושלום, סגור לו עם ההורים חס ושלום, כל, לא יודע, כל מיני סיטואציות בחיים, כל מיני דברים שאם זה עם הדירה, שכנים, רעים, לא מצליח להרחיב את הבית, כל מיני, איך אומרים, פינות בחיים שסגורות. אז הרב ארוך שחריה אמר דבר נפלא, הוא אמר שלדוגמה, אני אתן דוגמה, איזה מי שאל אותו, אמר לו, חסר פרנסה. אז הוא אמר לו, שהמדרש הזה מגלה לנו שיש דבר כזה לשלם לבורא עולם. בעולם הזה אין דבר כזה בחינם, נכון? אין דבר כזה בחינם. נכנסת לסופר, שלם. לא שילמת, תפסו אותך בגניבה, פעם הבאה לא ייתנו לך יקיון בסופר. אל תיכנס לסופר, אחי. לכן, המדרש מגלה לנו, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן לנו חיים, נותן לנו בריאות, נותן לנו פרנסה, מגלה לנו המדרש איך משלמים לבורא עולם. אומר, שוב, שוב אני חוזר על המילים של המדרש, אם אולי מדרש שוחר טוב. על הפסוק הודו להשם כי טוב, אומר המדרש ככה, שוב אני חוזר אין לישראל שישלמו לקדוש ברוך הוא אין אפשרות לשלם לבורא העולם, למה? כי הכל שלך הכל ממך ומידיך נתנו לך הכל שלו בורא העולם, מה תשלם לו? לא. זה כמו שבאדם אמרתי באחד השיעורים, מלך עם האשראי של אבא שלו ויקנה לאבא שלו שעון, שעון רולק, סך 50 אלף שקל אה תודה רבה, יאי בלי, מאיפה קנית? אני מהאשראי שלך <laughs> מה בעיה, יש לו מה להתגאות? מה להתגאה? מה של אבא שלי קניתי אתה תורם, אתה נותן, מה אתה יכול לתת? הכל משלו, הכל משלו. אתה מתפלל, במה אתה מתפלל? בכוח שהוא לא נותן לך לדבר, הוא לא נותן לך להתפלל, הכל משלו. אז מה אתה יכול להגיד? לשלם רק תודה. תודה רבה לך השם. זה מה שאתה יכול להגיד. השלם תודות לך, אומר דוד המלך בתהילים. תשלום זה להגיד תודה. צריכים להגיד לעצמנו כל הזמן רק להגיד תודה. תודה רבה לך השם על הבית. כל פעם שאני נכנס לבית, אני בא אחת לבטס, לבית איזה צדיק לבית. איך שהוא נכנס לבית, תודה רבה לך השם, השם על הבית, תודה השם על ה... פעם היה איזה צדיק אחד ש... שאני אוהב לשמש צדיקים, כל צדיק שאני רואה, הולך לשמש אותו, הולך, עוזר לו. פעם ראיתי צדיק יוצא מהשירותים, בחילה מכבודכם בית הכיסא. תודה רבה לך אשר השירותים, תודה על בית הכיסא. בן <laughs> <laughs> אדם חושב על דברים כאלה קטעים לא להגיד תודה. גם אז צריך להגיד תודה. ת... תחשבו לעצמכם פעם איזה תורה אדם בחילה מכבודכם בשביל, איך אומרים, ל... ללכת לבית הכיסא, פעם איזה סבל היה צריך לעבור והכל היה בחצרות ובן אדם צריך ל... לצאת מחוץ ל� היום בן אדם זה איזה כמה שמפנק אותנו ויש הכל היום בצורה הכי טובה והכי נקייה והכי איכותית ואם זה חשמל ואם זה מים כמה אדם כל הזמן צריך להגיד לבורר העולם תודה ולא לחשוב שאני עשיתי אני ואני ואני הכל מה יצרה מראה לבן אדם כאילו אני עשיתי זה כמו שמספרים בדיחה שהיה איזה בן אדם שנכנס לו ג'וק שהוא המשיח נכנס לו ג'וק אני המשיח <laughs> טוב לקחו אותו לפסיכולוג הפסיכולוג עשה לו שש טיפולים, אמר להם פסיכולוג, תקשיבו, כל מי שעושה אצלי שש טיפולים, יוצא מהאשליה שהוא המשיח. יש הרבה משוגעים, גם היום בדורנו, פעם באה לאיזה בן אמר לי, תקשיב, אני המשיח, אתה יש לך שיעורים, תפרסם שאני המשיח, זה הניסיון שלך, הוא אמר לי. <laughs> והוא מסכן, מעשן בשבת, שיהיה מריא. מסכן, זה כמו מחלה, שהקדוש ברוך הוא מכיר את זה בעלי המסכן, זה שיגעון, זה עונש, עונש על העבירות שאדם עושה. קבל שיגעון שהוא המשיח. אז אותו ב� בא לפסיכולוג, הפסיכולוג עושה לו שש טיפולים? אחרי זה, בסוף השש טיפולים, הפסיכולוג אומר לו, איך אתה מרגיש עכשיו? אומר לו, תשמע, הפסיכולוג, אני אגיד לך את האמת, שכנעת אותי שאני לא המשיח. למה, הפסיכולוג מה עושה, יושב איתו, מנס... מנסה לשכנע אותו שהוא לא המשיח. אומר לו, תשמע, אני כבר לא מאמין שאני המשיח. באמת? עזרת לי. טוב, דקה אחרי הפסיכולוג אומר לו, ברוך השם, איזה יופי, איך אני שמח, ההוא מסתובב אליו, אומר לו, קראת לי? מה אתה צריך? ואז הפסיכולוג אומר לו, לא, אני לא צריך כלום, בעזרת השם הצלחנו לטפל בך. הוא אמר לו, מה אתה אומר? מה? מה אתה צריך? נו, תגיד, דבר, אתה כל שנייה קורא לי. פסיכולוג אומר, תגיד לי, מה? מי קורא לך? אני אמרתי, בעזרת השם, ברוך השם. הוא אמר לו, נו, אני, אני אלוקים עכשיו. <laughs> אני אלוקים. אני... <laughs> כלומר, הוא הוציא אותו מהאשליה שהוא המשיח, עכשיו הוא כבר חושב שהוא אלוקים. <laughs> זה הבדיחה, רבותיי. כלומר, בעדיין הוא צריך לה... להבין שאין עוד מלבדו והכל מבורא עולם. ועל כל מהקדוש ברוך הוא, אומר הגאון מווילנה, אני מכיר לכם מה כותב רבנו הגאון מווילנה, אומר השמחה באה על ידי הרוח, נכון שאדם, אדם יש לו רוח, כלומר יש לאדם ארבע יסודות, אה, אש, אה, מים, רוח, עפר, אדם, השמחה של אדם באה מצד הרוח, הרוח, אדם שמח שיש בו רוח, אה? תראה אדם שהוא עצלן, אדם קם בבוקר בשעה תשע, כולו איך אומרים, כבד, קושי הולך עצבני, אבל אם הוא קם בנץ, אה, אחרי שלמד חצות, יש לו חיות, שמחה, רוח. השינה זה מוות. למה זה? בן אדם בלי רוח. אבל כשאדם חי, שמח, יש לו רוח. אומר הרב, וזהו רוח איש, כשהאיש תמיד בשמחה הוא יכלכל מחלהו. אף שתבוא עליו מחלה חס ושלום, יכלכל מחלהו בשמחה ויבטלנה. כל אלה שסובלים ממחלות לא עלינו, מחולאים, מסכרות לא עלינו, הכל מחוסר השמחה, רבותיי, תראו איך כל הליטאים והחסידים מתקשרים ביחד. התורה שלנו אמת. רבי יחיא ברסלב כותב, כל החולאים באים מקלקול השמחה. הגאון מביא לה באותו מילים, רק בשינוי, כותב אותו דבר. כשהאיש תמיד בשמחה, אף שתבוא עליו מחלה חס ושלום, יכלכל מחלהו בשמחה ויבטלנה. אומר הרב, מסופר על הרבה הקדוש רבי רפאי מברשיד. שבא מתארח בבית הרב הקדוש רבי שמואל מק... מקמניקה. ביקשה ממנו, ביתו של רבי שמואל, שתדע הכרה, שיברך אותה בזרע של קיימא. כן? אדמו"ר, הגיע להתארח אצל אדמו"ר. אז הבת של האדמו"ר, שמארח, פנתה לאורח ואמרה לאדמו"ר האורח, תברך אותי שלי, ש... ש... שיהיה לי בן, לא היה לה בן, הייתה הכרה. כשסיפרה, ואז אמר לה רבי רפאל האדמו"ר, שמחה היא סגולה לזרע של קיימא. אה, רבותיי, זהו, לא שמעתם. אה, שמחה! אומר האדמו"ר אביר רפאל מברשית, שמחה זה סגולה לזרע של קיימא. שמעתם הרבה סגולות על זרע של קיימא, רבותיי תפרסמו את זה. זרע של קיימא סגולה זה שמחה. שמחה להיות שמחים. כשסיפרה הבת לאבי האדמו"ר את דברי האדמו"ר השני, אמר לה האב שמאיפה יודעים שסגולה לזרע של קיימא זה שמחה? שכתוב: יצחק שרה בקרבה לאמור". שחקה שרה! ואז היא נפקדה. וגם בנביאים כתוב, רוני העקרה לא ילדה, מה זה רוני? כי על העקרה אשר לא ילדה לשמוח ברננה ואז תיבשה מצעדה. רוני העקרה! אם אתה קרא, אומר האדמו"ר, תהי שמחה, רוני! רוני, רוני זה בן שמחה! לא ילדה בסוף עוד אל וגם בכתובים כתוב, מושיבי עקרת, עקרה, המה הבנים שמחה. לכן רבותיי, צריך לדעת שהשמחה זה תוצאה של אמונה. אומרים לבן אדם תהיה שמח, איך הרב, איך אני אהיה שמח? אישה תהיה שמחה, איך אני אהיה שמח עם בעל כזה שכל הזמן מבזה אותי ומער לי ומשפיל אותי, איך? רק אמונה שאדם מאמין בקדוש ברוך הוא שאין עוד בלבדו, שהכל בעיניים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ברא את כולם, ויצר את כולם, וההצלחות של כולם זה השם, כישלונות של כולם זה השם, הרב איך אומר שהכישלונות של השם? אדם עשה עבירה זה כישלון שלו, רבותיי מלמדים אותנו בעלי החסידות, אדם עשה עבירה נכון בעבירה, אבל למה? כי הוא, כי הכל הכל לפי הרצון. העבירה זה תוצאה מש... אומר רבי יחם ברסלב, כשנופל אדם, ממדרגתו ידע שמן השמיים הוא. כלומר, משמיים הפילו אותו ממדרגתו להראות לו שחסר לו רצון. שימו לב, זה משמיים, אבל לא... לא משמיים שאתה אומר, אה, עשיתי עבירה, ככה השם רצה. וזהו, לא! השם גרם לך ליפול בעבירה כדי, יש סיבה! שתבין איפה עוד המונח! שתבין שאתה נמצא במצב כזה עגום שאתה חייב לבוא ולצרוח להשם אם אתה חושב, לוקח את הדברים האלה, שימו לב, זה מאוד דק כשאדם חושב, עשיתי עבירה, רע משמיים ואתה כאילו מעביר הלאה זה כפירה גמורה, זה כפירה בכל התורה כולה הנקודה היא שהאדם לא ייפול לעצמות להאשים את עצמו אני הרע, אני עשיתי, לא הקדוש ברוך הוא גרם לך ליפול לעמק כי אתה לא מתפלל בוא תתפלל, לא תעשה עבירות עבירה זה הדבר הכי חמור בעולם, אסור ליפול בעבירות, אתה צריך להבין שכל נפילה בעבירה אמורה לגרום לך להתפלל עוד יותר חזק להינצל מהעבירה. אדם נופל בשמירת העיניים, אישה נופלת בחוסר צניעות, צריך להתפלל כל הזמן לצעוק על זה להשם, לעשות כל יום חצי שעה תפילה, כמו שאמרנו בשם החלבן בשיעורים הקודמים, שמובא בספר החלבן חלק ב', שאליהו הנביא גילה לחלבן. ככה החלבן אמר רבותיי, מביא את זה התלמיד שלו בשמו. אומר החלבן, קיבלתי מאליה שבדור האחרון, לפני ביאת המשיח, זה הדור שלנו, נזכיר את המשיח ברחבים ירצו תגידו אמן. אי אפשר להינצל מהתאוות הרעות בלי לעשות כל יום חצי שעה של תפילה. לא תגידו, אמר את זה אה, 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 איך הוא, רבי יחל מברסלב או משהו, שאומרים מתבולדות, טוב, זה ברסלבים. לא, אמר את זה החלבן, רבינו חיים הכהן, בן בל, בלנקה, שלא היה מקודלק באיזה חסידות, היה צדיק כללי. ויותר מזה, אליהו הנביא אמר את זה, אליהו הנביא הוא צדיק כללי של הכללי, כולם אוהבים אותו, לכולם הוא מתגלה, לכל הצדיקים, מכל החסידויות, לא משנה מי. ואליהו הנביא אומר, חצי שעה ביום תפילה על שמירת העיניים, זה חובה רבותיי. אדם, אדם צריך להבין, שמירת העיניים זה לא, זה לא, זה לא חסידות, זה, מדאור... זה מצווה מדאורייתא. ולא תטרו החלב אבכם ואחרי עיניכם. איזה בחור השבוע אמר לי, מה, מה בעיה? אני מסתכל, מה בעיה? אמרתי לו, זה איסור מדאורייתא, הוא אומר לי, לא ידעתי. הוא אומר לי, הרב, למה לא אומרים את זה בשיעורים? לא ידעתי את זה. באמת שהוא לא, הוא אמר לי, אני מקווה אצלי לשמור את העיניים. הוא אומר, לא ידעתי שזה חשבתי שלעשות עבירה זה, זה, זה. אסור. אבל להסתכל, לא חשבתי שיש בזה בעיה. אנשים לא מודעים, רבותיי, שאיסור, ש... ל... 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 איך אומרים, ל... לפגום בעיניים זה איסור מדאורייתא. זה איסור מדאורייתא, רבותיי, זה לא, זה לא, זה לא... אדמו"רים עושים את זה, זה חובה. זה כמו שאסור חייל גם הצניעות של האנשים זה לא, להיות צנועה זה לא, איך אומרים, אדמורית, זה לא רבנית להיות צנועה. להיות צנועה זה זה... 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 חובה. מפה תורה מגולה לכל אותן נשים שהולכות עם פאות, והכל כמובן בדברי נועם. אישה, ש... כל הנשים צריכות לדעת, יש לכם כוח לעבור מפאה למטפחת. אין פה שום, אי אפשר להגיד, אני לא יכולה. אין הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. אם השם ציווה אותך ללכת למטפחת, בזה את יכולה ללכת. ושאף אחד לא יגיד, hey, הרב הזה מתיר לי, הרב הזה מתיר לי. גם בוא נגיד, שתדעו לכם שהפאות של היום אסורות לפי כל הפוסקים. אין דבר כזה, פוסק שיגיד שהפאות של היום מותרות, הוא לא מונח איך הן נראות, הוא לא מונח איזה מכשולות זה מביא, ושהשם יזכה אותו לקבל חוכמה, בינה ודעת. אני לא מאמין שהרבי מלובבי שאמר פעם על הפאות, אם היה רואה את הפאות של היום, היה שורף אותם בעצמו. ואני מוכן להיות בטוח בזה, באמונה שנמה שהרבי מלובביץ', אם היה רואה את של היום, היה הולך בעצמו ועושה שריפה בשבע שבע בניו יורק. שריפה של כל הפאות. אין שום היתר ללכת עם הפאות של היום, רבותיי וכל גדולי ישראל הביא לנו כמרא לרב עומדיה יוסף. זכותו אמן. הרב יוסף פסק. היום לצערנו איזה... ישבתי באיזה כולל. ישיבה. מדברים, אה, hey, מותר, היום מותר פאה, הבת של הראש השישי והולכת עם פאה, אמרתי לו לא בטי, הבת של הראש השישי והיש לך מה, נה... מה נה... נהייתה הפוסקת של הדור? הבת של הראש השישי וכמה רבנים אנחנו מכירים שהבנות שלהם לא הלכו בצניעות. צריך להבין שאין ש... ש... פה שום היתר רבותיי, ובקדושה אנחנו מחמירים. רבי נחמן מברסטב אמר את תלמידים שלו, זה מובא בספר שיא עשרה וקודש, אמר רבי נחמן מברסטב התלמידים שלו, אני לא אוהב חומרות, לא אוהב חומרות. אבל בגד... בענייני קדושה, תחבירו כמה שהם יכולים. לכן פה, כולם מקילים, אה? בגנרטור, הוא יהפוך את העולמי גנרטור אבל פאה של האישה מותר. אתה הופך את היוצרות, צדיר, הופך את היוצרות. זה בדיוק צריך להיות הפוך. אתה יכול להקל גמר העובד, תקל. אומר העובד עם הגבולים בשבת, מותר. אם זה מגבונים לכים ולא בכוח, וחומרות וחומרות, אבל אשתו עם פאה עד לרצפה אין בעיה. זה נקרא חסיד שוטה. תחילה שאני אומר ככה, זה נקרא חסיד שוטה. חסיד שהוא שוטה, הוא לא מבין במה צריך להיות חסיד. הבבא סליה עליו השלום, פעם אחת ראת החתן שלו, שהוא לא נותן ידיים אחרי שהוא יוצא מהשירותים. כן? לא נותן ידיים. סליחה, נטל ידיים אבל לא עם כלי. כי לפי הרב עובדיה לא חייב לטול ידיים עם כלי. כן? כשיוצאים מהשירותים אפשר לטול ידיים ככה בברז. אז הבבא סליה אמר לו, למה אתה לא שוטף עם נטל"א? אז הוא אמר לו, אה, לפי ההלכה לא חייב אמר לו הבבא סאלי בענייני קדושה, אמר לו, נטיית ידיים זה קדושה, בקדושה מחמירים! סיפר האדמו"ר, רבי רפאל, רבי מאיר אבוחצרה, רבי מאיר אבוחצרה, שליטה מאשדוד, הוא אמר שהוא ראה את הבבא סאלי, שהוא היה בחור, הוא אמר, הוא הגיע הבבא סאלי ישב שבעה על הבן שלו, שלא נדע, כולם יודעים שהבן שלו, של הבבא סאלי, הבבא מאיר, עליו השלום. הוא נפתח חצי שנה לפניו, והבבא סאלי ישב עליו שבעה שלא לא נדע ואז הוא מספר סיפור שמעתי ממנו מכלי ראשון הוא מספר רבותיי שהוא היה בשבעה הוא הגיע בשבעה של הבבא סאלי של ה... סליחה של הבבא מאיר הבבא סאלי ישב שם ואז הבבא סאלי אומר איתמה איתמה במרוקאי זו צורה כתומה תומה עוד פעם איתמה תומה אנשים לא הבינו מה קרה מה שראו, ראו זוג זוג ש ש שזה בעצם איש ואישה שמדברים מדברים ביניהם אז הבבא סאלי צועק ריצמאן, אז אמרו לו הרב, זה, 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 זה איש ואישה נשואים, הם לא עושים עבירה. אמר להם הבבא סאלי, שלא ידברו פה, שלא ידברו פה. לא מדברים בחורות איש ואישה. תראו איזה, עוד פעם, זה לא דרגות שלנו, כן? אבל תראו איזה חומרות בקדושה ובטהרה. אז זה נכון, זה קשה, לכן אישה שיש לה פאה, ותתפלא לעשן, תתפלא לעזר, ריבונו של עולם, תעזור לי לעשות פחד, תעזור לי להבין שזה יותר צנוע. הגברים יתפלאו על שמירת העיניים, צריך להתפעל על זה כל יום ח הוא כותב הרב בידרמן שיחרר בחומרת שיש לו חומרת נפלאה, אומר הרב בידרמן, הוא אומר רבותיי, ו... הוא אומר, הדרך הנכונה, מביא את ספר מנורת המאור, הדרך הנכונה לחנך את בניו שילכו בדרכי התורה והמצוות הוא על ידי שיעשה אותם בשמחה ובחשק, שעל ידי זה גם הבנים ירצו להידמות לאביהם, הרי ילד, מה הוא קולט? שמחה, <laughs> ילד רוצה אב ואמא רבותיי, הרב ארוש כל הזמן צועק הוא אומר, למה ההורים, הילדים שלהם עושים את תרבות רעה, חס ושלום, למה? למה, הוא אומר, האימא מדליקה נרות בעצבים, והאבא חוזר מהבית כנסת לחוץ, ועצבני, אז מה, מה, מה הילדים רואים? אה, תראה, מה שווה להיות חרדי? כל הזמן ההורים עצובים. הוא אומר, האימא צריכה להשאיר בה לשבת, להליג נרות שבת בריקודים, האבא צריך לחזור מהבית כנסת בריקודים, איזה שמחה, ליל הסדר בשמחה, בלי עצבים. מעכשיו צריך להתחיל להתפלל על ליל בואו שעוד, תעזור להיות בלחן בליל הסדר, בלחן, ברוגע! ברוגע, בשמחה, באהבה, באחווה, שלום ורעות! אדם צריך להתפלל על זה הרבה, למה? ליל הסדר זה ליל החוץ! שמעתי מצדיק אחד גדול, הוא אומר, הוא אומר, ליל הסדר מתחיל מקדש וחץ, זה טעות. ליל הסדר מתחיל מאמונה. למה? אתה בא לבית בליל הסדר, לפעמים בידיים יש לו לחץ, האורחים לא הגיעו, זה לא מוכן, הכרפס, המרון, נכנס לעצבים. קודם כל, יש חסר בסידורים. קודם כל אמונה, הסדר מתחיל מאמונה. השם רוצה שתתחיל ככה, בלי קרבסט. ככה השם רוצה. יש הלכה בעל הסדר, האנשים צריכות צריכו להגיד הלל. הלל בבלע, בערבית. לפעמים קורה שהבעל מגיע, והאישה אומרת, אה, ah, לא אמרתי הלל. למה לא אמרת? למה לא זה? קודם כל אמונה, ככה השם רוצה? שנתחיל בהלל עכשיו. <laughs> מסוף הסדר. <laughs> תגיד, ההלל לאישה, תחכה בסבלנות, אחרי צריך להתפעל על זה, אם לא להתפלל. לא תקבל, לא תקבל. אומר רבי נחמן, התפילות זה כלים לקבל את השפע. הקב"ה, זכותו המלאה, הוא בורא עולם, הוא היוצר, הוא העושה, הוא כתב היום בתורה, איך, מה החוקים לקבל שפע. אדם, אל תתלונן, למה, למה, למה אין לי? תתפלל, התפללת? למה אתה לא מתפלל? צריך לעשות כל יום שעה התבודדות, אומר רבי נחמן, שעה ביום לדבר עם בורא עולם. והם יבואו ויגידו, רבי נחמן אמר, אני לא ברסלב, הרב עצריין הקדוש בסימן תקע"א, פוסק להלכה, מביא את רבינו האריזן, אומר הרב, שימו לב, בסימן תקע"א, תבדקו אותי, אומר הרב האח, יום אחד מן השבוע, ילך ויתבודד בינו לבין קולו, ויקשר ליבו ומחשבתו לאל ברוך הוא, וידבר איתו כבן אל אביו. אבא תעזור לי, אבא תראה מה אני עובר, תודה רבה על מה שאתה נותן לי, ככה כותב רבינו החביצריין הקדוש לא ברסלב, לא חסיד, לא בעל שם טוב, ליטאי, רבנו הרב יצחיים. כותב את זה מפורש, רבותיי. לכן הקדוש ברוך הוא נזכה אותו תמיד, שנזכה כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה רבה על כל דבר. אדם שרגיל להגיד תודה, נפתחים לו כל השערים. בואו שעריו בתודה, תמיד רגיל בתודה והודיהו, רבי דוד אבוחציה חיבר ספר חדש, אמונה וביטחון. הוא אומר שמה, אדם שרגיל להגיד לקב"ה תודה, לא יבוא עליו צרות. הוא אומר, כי למה? למה אדם מקבל בצרה אחת לשלום? כי הוא לא מעריך את מה שהוא קיבל עד עכשיו. תגיד תודה, לא יבואו עליך הצרות, כי השם רואה שאתה מעריך לפני הצרה, לא צריך צרה. כל אחד יתרגל להודות לא, להשם על הבריאות, כל יום יקבע עצמו עד... כמה דקות ביום. כל אחד יצא מהשיעור הזה כמה דקות ביום להגיד לבריאות, כל יום תודה. תודה רבה לך השם על הבית, תודה השם על האישה. נפרט, תודה השם על הילדים, תודה רבה לך השם על מעור העיניים, תודה השם על שיש משקפיים, תודה רבה לך השם על הרגליים, על העי� אדם יש לו שערות, תגיד לה, הקדוש ברוך הוא שלא קירח, היום כמה מוציאים כל ברי מש, משכות יקרות על אנשים שיש להם קרחת. <laughs> השם יזכה אותם בעזרת השם יזכה לקבל משיח, יזכה לו ברחמים, לקבל ביאת משיח ברחמים, לביאת הגואל, וכן יהי רצון ולא ברמה.